רני ואיילנד, זה איילנד. זה רני. אני בן 33. אני בן 36. ואנחנו מוזיקאים שעובדים וחורשים את הארץ ומלא מלא מלא הופעות. אנחנו גם עובדים על פורום הקורא. יש רצון להיות הרבה יותר מוכרים. וגם יש משהו מעניין בלעבוד עם, עם המנטורים שאיילן בחר, כלומר, אבל גם אני איתו באחורי החלטה הזאת, שזה משינה. אז תקר חדש שני, אמרנו, יאללה, הופעה רגילה, אין פה מה, זה הופעה. הוא אחרי שעות הופעות, כאילו, אז אתה יודע, זה היה קצת מלחיץ לרגע, אבל שהיה קהל, זה היה מגניב, והיה גם סאונד טוב. Trap. I can't walk out because I love you too much, baby. שם את Suspicious Minds של אלביס פרסלי. We can go on together with Suspicious Minds. טוב, היו ראשונים יובל בנאי ושלומי ברכה, ואחרי זה שרית חדד. ואביב התבאס. ואביב אחרי זה הוא אמר שאם היינו עושים שיר מקורי, אז הוא היה מוכר לנו. שזה דווקא הוסיף לי נקודות שלו, אני אגיד לך את האמת. אני תמיד אהבתי את אביב, אבל עכשיו עוד יותר. אנחנו החלטתי בשבילו. אנחנו החלטתי. כן. שאנחנו בכל זאת נלך עם הצפוי ועם השינה, רציתי לעבוד איתם כי... הם באו מרקע פחות או יותר דומה לשלי ושל רני, גם מהלהקות, מרוק אנד רול, והרגשתי שיהיה לי חיבור איתם הרבה יותר טוב, בדיוק, שהם אמנים יוצרים, גם אנחנו אמנים יוצרים, הרגשתי שיהיה לנו הרבה יותר מהמשותף איתם.